אורלי, יש עוד 5 דקות זלזול. די, אורלי. אני מתה עלייך, אורלי, די. די, שונאת אותי. אורלי, לא שלא די דקות, אז לא, אולי לא נראה. יואו, נצלם? אורלי, נצלם אותה? בוא'נה, איזה צחוק יש לך? די כבר! אני בסכר! פרחים מקיפים, פרחים מקיפים. איראנים, אני מבקשת. פרסים, אני מבקשת. תחמיני ג'אז. היי, אורלי, תעשי שלום. מחר אתם תשלחו לי במייל סיכום. יאללה. במייל יש שם את הסיכומים האלה על המייל, בא זה היה לעשות ריפליי. נכנסים לוויקיפדיה. למה משינה? משינה, לא, כי אורלי. השתן בה. סגי, אתה לא משהו. אני לא מתלונן. הוא גם מצחיק, האמת. שלא כמוך. כי את באמת תהיה לך שמות שתשלחי. אהבתי! מה שאתה עשיתי? אתה אומר שזה לא בעיה. לא, היה מובן. לא נכון, שקרנית הזו, ביי. אוקיי, שלא. אלין החוצה. מה? החוצה שחולת. אלין החוצה רותם תצטרף. אלין טוב. לא. אלין, אסור להם לשחק. אלין. לא, אלין תצאי החוצה. זה עם הקרא? בוודאי שזה עם הקרא. אלין תצאי החוצה. מה נראה? תצאי החוצה. אני רגע החוצה. כן, רציני, לא עשינו כלום. על זה גם תשלמו. מי עוד יוצא? קדוסי. טוב. בשנת 1930. מה קרה? מה קרה? תצא החוצה. תצא החוצה. תצא החוצה, אלון החוצה. אלון החוצה. לאן אתה בא לטובים שלך? אלון, אני אמרתי. תצא החוצה. תצא אורלי, אתה כאן עכשיו. מה הקשר? מה הקשר? אלון החוצה. אלון, תצא שלי, תצא החוצה. תצא החוצה. למה פעולה 6 שהיא כתובה אצלך בדפים? מה אני עשיתי? שלום. אורלי הצודקת. שלום. רגע, אבל גם אלון בא. רגע לא, למה אלון נשלח גם? לא, עכשיו אלון. לא, עכשיו, אם אלון יוצא, היא לא יוצאת. לא, לא, ליאור יצאת, אבל אלון קום ובוא. תגידי, תצא. אני לא מוכן לקבל הפליה צלולה. לא, כן, יש כלבייה, בואי, רק יש לי לאן לדעת ממנו. בוא לפה. בוא, ליאור תצאי החוצה. כלומר, לא הבאת היום את התצפית. כלומר, אני רושמת לך אי הכנת שום. לא,